ויש לומר בצורה ברורה, מי שאשם ואחראי למצב הזה, שהעם משוסע ומפוצל ושזה מגיע לצה"ל, היא הממשלה. משרתי צה"ל הם לא אלו שיוצרים את הבעיה, משרתי צה"ל הם אלו שמושפעים ממנה, כמו כל החברה הישראלית. וכפי שאמרתי בעבר, אני חוזר גם היום וקורא לכולם להמשיך למחות ולהמשיך לשרת ולהתנדב. אך לצד זאת, השפה והיחס של ראש הממשלה וחברי הקואליציה לצה"ל ומשרתיו בכל המובנים ראויים לגינוי. במקום לחבק את האנשים הטובים האלו, במקום לגלות אמפתיה לזעקתם, במקום להקשיב להם, מכנים אותם סרבנים, נפולת נמושות, לכו לעזאזל, נסתדר בלעדיכם. איזה קריאה אינטלקטואלית. לכו לעזאזל, נסתדר ביניכם. דוגמה אישית לאומית שמעולם, אבל מעולם, לא הצלחתי לראות טובה בסגין האור כמובן, כמוה.